את המורשת וסוף סוף נקיים הבטחות. זה ערב מיקה. אני בא היום לכאן מגימנסיה הרצליה, כי היום הלכתי ללמוד בגימנסיה. המחזור שלי, מחזור תשח, הפסיק ללמוד חודשיים לפני הזמן ויצא למלחמה. לפני 5 שנים נזכרנו שהגימנסיה חייבת לנו חודשיים של לימוד. אז באנו לדרוש מהם שיחזירו לנו את החודשיים. קיווינו שהם יחזירו כסף, אבל הם אמרו רק הם מחזירים בלימודים. וכך כל שנה, ב-15 למאי, מחזור למדבב הולך לגימנסיה ללמוד. ולמה אני אומר את זה, שייקה? כי בפעם הבאה כשאתה תנאם את הנאום שלך ותגיד ב-15 למאי הוא קם הפלמ"ח, 15 למאי, הכרזה המדינה, 15 למאי, מלכיה, נפצעת, אז תגיד גם 15 למאי, מחזור תש"ח, הולך לגימנסיה הרצליה. ביום הזה אנחנו קמים בבוקר, לוקחים תרמיל וסנדוויץ' ונותנים נשיקה לשכנה והולכים לגימנסיה. והיום אחד המרצים הם כאלה משלנו, אנשי המחזור, יש לנו המון פרופסורים וסתם חבר'ה שיודעים ללמד ולספר. אז אחד, אליעזר פומרנץ, עולה על הדוכן והוא אומר, כשקמתי הבוקר, אז רק אלוהים ואני ידענו על מה אני אדבר איתכם היום. עכשיו כשאני עומד כאן על הבמה הזאת, אז רק אלוהים יודע מה אני אומר. זה בערך מה שקורה לי. לכן אני חשבתי שאולי הכי טוב שאני אספר לדור ההמשך, שרובו נדמה לי כסוף שיער כאן כבר, למה באמת פירקו את הפלמ"ח, את הגרסה האמיתית. וזה אני חושב בגלל מה שקרה אצלנו בהכשרה. כשירדנו לנגב, בתקופה שהנגב היה נצור ב-48, אז חיינו על שלושה, אני חושב, מיני מזונות, על סרדינים, גבינה צהובה וקרייקרס. כי הנגב נצור, קשה להביא אוכל, אז מביאים רק מה שאפשר להטיס במטוסים, ואם תופסים איזה עדר, אז יש לפעמים משהו יותר, אבל כמה דברים כבר תפסנו. אז מה שהציל את המצב היו החבילות שהאימהות הטובות שלנו היו שולחות לנו. חבילות עם דברים טובים, עם נקניקים, עם שוקולד, עם עוגות שהם עשו. ואני לא ידעתי איזה מזל טוב נפל בחלקי עד שלא הגיעה החבילה של אמא של ינקלי חי. ינקלי חי היה בחור של עולה חדש מעיראק, שממש אולי אחרי שנה אחת בארץ הוא כבר היה צבר לכל דבר, אחד מהחבר'ה. ונפל בחלקי לגור איתו באוהל סיירים בנגב, וזה היה מזל טוב, כי החבילות שאימא של ינקלי חי שלחה, הן היו מיוחדות במינם. כל אימא שלחה את החבילות הרגילות, כמו שאמרת לכם, אבל ליענקלי חי האימא שלו שלחה חבילה, קופסת נעליים מלאה בתמרים ממולאים באגוזים ושקדים. וזה היה טעם גן עדן, תמר ממולא באגוז בנגב הנצור. הבעיה היא רק שהחבילה הייתה מגיעה לאוהל, אז תקף כל המחלקה הייתה מגיעה, ואחרי 5 דקות לא נשאר כלום. וכאב לי הלב שאני הייתי חושב שעל האמא המסכנה שהולכת לשוק לקנות את התמרים הכי טובים, ולילה שלם היא יושבת ומוציאה אגוז, מכניסה שקד, מוציאה חרצן, מכניסה פיסטוק, מכניסה כל מיני דברים טובים לתוך התמרים האלה, הכל כדי שלבן שלה ולשכן שלו לאוהל יהיה משהו טוב לאכול. והנה באים החבר'ה ומחסלים. ואז אמרתי ליענקל'ה, והוא אמר לי גם, כי אנחנו מוכרחים למצוא איזה פטנט שרק אנחנו נאכל את החבילה, אבל פטנט אלגנטי, כי אפשר לקחת את קופסת הנעליים, לרוץ לבית שימוש ולנעול את הדלת, אבל דברים כאלה לא עושים בפלמ"ח.
אז בלילות של שמירה, לילות של מערבים, ישבנו וחשבנו איך אנחנו יכולים לאכול לבד את התמרים ולא לחשב לחזירים. ולילה אחד צץ הרעיון, ועוד באותו שבוע כשהגיעה החבילה של אמא של ינקל חי, וכל החבר'ה הגיעו גם כן לאוהל, אז ינקל יצא אליהם ואמר, חבר'ה, באתם לחינם, היום אנחנו לא פותחים את החבילה. אז אמרו, מה זאת אומרת לא פותחים? אנחנו שבוע שלם מחכים לרגע הזה, ולא תפתח. אז אומר, אני אפתח, אבל לא היום, כי פוצ'ו ואני החלטנו, בא לנו רעיון שבליל שישי, שהבנות תבונה ממשמר הנגב לבקר אותנו, נגיד להם גם כן, להביא איתם את כל החבילות שהם יקבלו מהבית, וגם אנחנו כולם, לא רק אנחנו, כל החבר'ה, ישמרו את החבילות עד יום שישי, ותהיינו מסיבה יפה עם כיבוד אמיתי. נגד טענה כזאת אי אפשר ממה לדבר, אבל החבר'ה לא היו מוכנים שיאנקל חי ישמור את החבילה אצלו באוהל עד יום שישי. כי עד אותו יום לא נשמע בפלמר שחבילה עם תמרים, עם מגוזים, החזיקו מעמד יותר מכמה רגעים או כמה שעות. והיה וכחים, בסוף החלטנו שכולם יביאו את החבילות לאוהל של סיקו המ"פ, עליו שמחנו שהוא לא ייגע בהם, וכך היה, כל חבילה שהגיעה נכנסה אליו לאוהל והוא שמר על החבילות, וביום שישי הגיעו הבנות עם החבילות שלהם, והייתה מסיבת קבלת שבת בחדר האוכל של משטרת הגמלים במול שובל, ושם כולנו ישבנו חדר האוכל, ועל שולחן אחד בצד התרמה רמת החבילות, הרמה של קופסאות נעליים ככה על השולחן. והתחילה המסיבה, מסיבה רגילה, כמו שהיום בבתי ספר אני חושב, קוראים פרק מתנ"ך, שרים את שירי הפלמ"ח, קוראים אלתרמן ומדקלמים, מי שמנגן על חליל, מנגן על החליל, מי שעל כינור, מנגן על כינור. ואחר כך יוצאים לרקוד. וכשרצינו לרקוד, אז אראלה, התרבותניקית, אומרת, חבר'ה, התוכנית עוד לא נגמרה, בעצם לא רצינו לרקוד, באותו יום רצינו ללכת כבר לשולחן בצד. אמרה, חבר'ה, לחזור למקומות, יש עוד מערכון, ינקלה, חי ופוצ'ו הכינו מערכון. אז החבר'ה אומרים, מערכונים אחרי האוכל. אז לי לא היה אכפת שיהיה אחרי האוכל, אבל ינקל חי לא הסכים, אמר לא, אני עד שאני זכרתי בעל פה את מה שאני צריך לדעת, עכשיו עוד יתחיל לאכול, אני בכלל אשכח, לא מוכן, רוצה עכשיו. אז היה אחד שובב, אליעזר פומרנץ, פה מי שאמר, אז אתם יודעים מה, תתחילו עם המערכון ואנחנו נאכל בינתיים, כי כמו בחתונה. זה ינקל חי לא היה אכפת לו, אבל אני כאן התנגדתי כי אני בכל זאת אמרתי, צריך תרבות, אנחנו עבדנו על מערכון והשקענו מאמצים בכל מילה במילה, ואי אפשר שהחבר'ה ילסו באותו זמן. אז הייתה מבוכה ולא ידעו להמשיך או לחדול. בסוף הבטחנו שאנחנו נקצר את המערכון ונעשה אותו מהר, והחבר'ה חזרו למקומות ואנחנו התחלנו להציג, קראנו למערכון מרצה בעל הנגב. אני הייתי המרצה, ינקל חי היה התרבותניק, והוא קם ואמר, ערב טוב, קהל נכבד, יש לי הכבוד להציג לפניכם את דוקטור בוידם אוצ'ינקלוץ, ככה הוא קרא לי, אשר סיכן את נפשו למוות, חדר דרך המשלטים המצריים והגיע אלינו לנגב הנצור כדי לתת לנו הרצאה על חשיבות המים לנגב. בבקשה, דוקטור בוידם. ואז אני קמתי והתחלתי לדבר עלינו, על עם ישראל, על העם הזה המוכשר והתוסה, שהוא ירד לנגב ויפריח אותו ויקדח בבארות ויוציא מים ויהפוך אותו לגן פורח. ואני כל כך התרגשתי מאותו גן פורח שיהיה בנגב, נתפס לי הגרון והתחלתי להשתעל. ואז ינקל חי אומר, אולי כבוד המרצה רוצה משהו לשתות? אמרתי, טוב, תביא לי קצת מים. וכשהוא קם ללכת, נזכרתי איפה אני, ואמרתי, לא, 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 לא. חס וחלילה, אל תביא, אני לא אגזול מכם, אנשי הנגב, את טיפת המים האחרונה. אז הוא חזר לשבת, ואני המשכתי לדבר, אבל בכל זאת היה לי קשה, והתחלתי להשתעל, אז ינקל פחד שהמערכון ייפסק, אז הוא אמר, אז אולי כבוד המרצה
משהו לאכול, משהו לטעום, אמרתי אולי משהו קטן, כן. אמר בבקשה, והוא הלך לשולחן עם הקופסאות נעליים והביא במקרה את הקופסה של אמא שלו. הוא אומר לי, בבקשה כבוד המרצה, אז לקחתי את המערכת ואכלתי, אמרתי, טעים מאוד, תתכבד גם אתה אדוני. אז הוא לקח את המער ואכל ואמר, באמת טעים, תיקח עוד אחד. אז לקחתי עוד אחד וטעם גן עדן, אמרתי, תיקח מכאן, אין כאן נהדרים. אז הוא לקח מכאן ואמר, הם באמת נהדרים, תיקח, תביא גם לאשתך. אז אמרתי, אה, טוב שהזכרת לי. לקחתי חופן להביא לאשתי ואמרתי לו, תיקח גם אתה לאשתך. אז הוא לקח חופן, נכניס לכיס ואמר, תודה רבה, תיקח גם לילדים, הוא אמר לי. אז אמרתי, איך לא חשבתי על זה? ולקחתי עוד פעם חופן ואמרת לו, תיקח גם אתה לילדים שלך. כאן פומי קפץ ואמר, הוא אין לו ילדים. ואז ינקלי אמר, תשתוק, יולי, צריך לדאוג לעתיד. ולקח חופן, וכאן החבר'ה התנפלו עלינו וחטפו את ששת התמרים האחרונים שנשארו, ולא נתנו לנו עד היום להמשיך לגמור את המרחון. אני אומר לכם, חוסר תרבות כזה כמו שהיה בפלמ"ח לא היה בשום צבא בארץ, ואחר כך מתפלאים למה פירקו את הפלמ"ח. כן, מצב הרוח התחמם ויצר את מה שדרוש לשירה, ועכשיו תהיה שירה שירה, לא שיר פה שיר שם, וגבי ברלין קבל פיקוד השירה כולה שלך. טוב, אנחנו רוצים גם לומר שאנחנו גם כן דור ההמשך, דור ההמשך של הצ'יזבטרון, שנמצאת פה נציגה, יוצא הלהקות הצבאיות. יגאל היה בלהקת פיקוד מרכז, אני הייתי בלהקת טיסות שריון, שקצין החינוך היה גם כן פלמחניק שאול ביבר, שהיום לא הצליח להגיע כי הוא היום מוזמן לאיזה אירוע אחר. כן. והצעיר בחבורה הוא גם כן היה איש להקת צבאי או צוות הוואי, עוזי רוזנבלט, שהוא אחד הנגנים הטובים שלנו בארץ באקורדיון, ואתם יודעים שאין להקה צבאית בלי אקורדיון. אז הנה, אנחנו בהרכב מלא, באנו לשיר לכם כמה משירי הפלמ"ח ואולי גם משירים אחרים. יבוא היום ועוד תשב אל מול העם, וגם הגב יהיה כפוף ככה תותן, ותיזכר אז ותספר זאת אגב אישון מקדרת, ומסביב ומסביב ישב אדם, ואשתך גם היא מופלגת בשנים, תזיר דמעה, תקנח את העם, וטענה, היו זמנים, היו זמנים, היו זמנים, אז במשלט ישבנו, היו זמנים, לחבנו ואהבנו, עכשיו הזמר אל הפרק, שוב הולכים ימינו ובוחים, שיירה אי ענה את עוברת, שיירה עצום על הדרכים, שיירה אי ענה את עוברת, שיירה עצום על הדרכים. שוב נושאת עפת קיבה, תרמילים תוגה של מרחבים,
שלבר.